קיבלנו עכשיו את הדוח השנתי של הבנק העולמי שמדרג את קלות תעשיית העסקים במדינות השונות, doing business. יש כ-200 מדינות, אנחנו עלינו לפני שנה מהמקום ה-54 למקום ה-49, והשנה קפצנו למקום 35, קפיצה גדולה מאוד. יש עוד כברת דרך לעשות, אבל אני חושב שהעבודה שעשו במשרד האוצר, החשב הכללי, משרד המשפטים, משרד שלנו, אני חושב שזו עבודה מאוד מבורכת, שמשנה את פני הכלכלה הישראלית. רוני, בבקשה. טוב, אנחנו הקמנו את הוועדה ב-2017, במסגרתה אנחנו מנסים לטפל בכל התהליך הבירוקרטי של קלות עשיית העסקים, בד בבד עם התהליך שמוביל משרד רוה"מ בהפחתת הרגולציה או עודף הרגולציה שקיים. אני חושב שמה שעשינו זה תכלול של עבודה של הרבה משרדים, מאמץ משותף, משרד המשפטים, רשות המיסים, משרד רוה"מ ואחרים, וביחד אני חושב הצלחנו לשקף את הפעולות הרבות שעשינו בתחום הזה לבנק העולמי שמדרג אותם, וזה הביא בסופו של דבר את התוצאה. אנחנו בתחילת הדרך, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. שיפור קלות עשיית העסקים יביא אותנו בסופו של דבר לפריון יותר טוב, מה שיביא להאצת הצמיחה, וזו בעצם המטרה שלנו. ושר האוצר, גם טיפלנו קצת במיסים, בהפחתת מיסים. כן, כן. מסתבר שהפחתת המיסים זה אחד באמת הפרמטרים החשובים להקפיץ אותנו בדירוג. אבל מדובר בבשורה אדירה לכלכלת ישראל, וזה סיגנל, זה מסרים גם לשווקים העולמיים, גם למשקיעים הבינלאומיים. בואו תשקיעו פה, הרבה יותר קל לעשות עסקים, הרבה פחות בירוקרטיה, וכמובן לחברות הדירוג הבינלאומיות שרואות שמדינת ישראל הולכת בכיוון הנכון. וזה הישג חשוב, צריך להמשיך בו. תודה רבה.